מכירים את הילדים הקטנים, המתוקים, החיים שלנו בלב, שלא מפסיקים לזוז? שכל הזמן המורה אומרת, תקשיבי, הבן שלך, הוא לא יושב על התחת, הוא לא מקשיב בכיתה, הוא כל הזמן זז, הוא הולך, הוא חוזר, הוא מדבר עם חברים, הוא לא מקשיב. אולי תקחי אותו לאבחון רגע, לפני שהופכים אותו להיות היפראקטיבי על פי אבחון. לפני שמחליטים שיש לו PTSD. לפני יש ילדים, וגם מבוגרים דרך אגב, שרואים אצלם לפי קו מסוים בכפות הידיים, נטייה או התנהלות שהם פשוט, יש בהם סקרנות יתר. עכשיו, ברגע שאנחנו מודעים לזה אצל הילדים שלנו, אנחנו יודעים למה הם זזים הרבה, למה אומרים שהם היפראקטיביים, למה קשה להם לשבת? הם באמת סקרנים. ובגלל שאנשים לא מודעים שאפשר לראות את הדברים האלה בכפות הידיים, מה שקורה בפועל, המערכת נוטה, וההורים הולכים איתם מחוסר ידיעה לפעמים, שלא באשמתם, לאלף את הילד, לשבת, להתנהג כמו שצריך, להתנהג כמקובל במסגרות מסוימות, לא באמת להיות מי שהוא, לא באמת להביע את עצמו כמו שהוא היה רוצה, כי הוא רוצה לזוז, הוא צריך לזוז, הוא רוצה לראות, הוא באמת סקרן. הרמת גירויים שלו היא מאוד משמעותית. ברגע שאנחנו גדלים עם ההבנה הזו, אנחנו לא מאלפים את הילד שלנו להיות משהו שהוא לא, כי הוא באמת סקרן. וכשאנחנו לא יודעים את זה על הילד שלנו, ואנחנו באמת מאלפים אותו להיות כמו שאמורים להיות, ולהתנהג כמו שאמורים להתנהג, מה שאנחנו עושים לילדים שלנו בעצם, אנחנו מדכאים להם את יצר הסקרנות. אנחנו מונעים מהם לחקור את החיים כמו שהם רוצים, כמו שהם מבינים, כמו שהם רוצים לחקור את העולם. הם ילדים. אמרו לכם דברים על הילדים שלכם, לא הסכמתם עם האבחון, אתם לא מסכימים עם המורה, הילד שלכם אולי קצת תזזיתי יותר, רוצות להבין, רוצים לגלות, לבדוק, לשלול, תתקשרו אליי.